בשתי העונות הקודמות, מכבי חיפה לא הצליחה לנצח משחק חוץ ברבע גמר הפלייאוף. הערב, הירוקים שאיבדו את יתרון הביתיות שלהם אחרי ההפסד המשחק הראשון מול מכבי ראשון לציון, קיוו להשאיר את הרזומה הזה מאחוריהם. המקומיים מצידם רצו לנצל ניצחון חוץ שלהם ופתחו את המשחק עם אחוזי קליעה מושלמים מהשלוש. את הרבע הראשון הם סגרו עם 4-4 מחוץ לקשת ויתרון קל. שון דוסון דאג לשמור על היתרון הזה גם לפני ההפסקה, ועם סל על הבאזר אחרי 20 דקות, זה 41-37 לראשון. הגארד הישראלי המוכשר קיבל חשק, הוביל ריצת 17-8 לזכות המקומיים ברבע השלישי. אותה הוא סיים עם האליופ הנהדר הזה. ורגע לפני סיום הרבע, העניינים התחממו כשדוסון ורוז'ו נכנסו לאימות. מאומה לפרקט, מאומה קלה לפרקט, עבירה טכנית לשני השחקנים המרכזיים באירוע. ראשון ירדה ביתרון 6 לרבע המכריע. הבלגן בסיום של הרבע השלישי לא הפריע למקומיים להמשיך בשלהם, גם ב-10 הדקות האחרונות. מרק ליונס סיים עם 19 נקודות, דוסון הוביל את רשימת הקלעים עם 21, ודרי מונרו חתם את הניצחון של החבורה מאיר היין עם דנק מהדהד. 89-71 לראשון, עולה ל-2-0 בסדרה. במשחק הבא בחיפה, חיפה חייבת לנצח, אחרת היא בחוץ.